היה מהלכים מדהימה, שסואן יוצא על מגיב, אני לא יודע כדור Like a sex without a chase. Anyway, there's many days that you know it's okay. Never let it get you down. You got to keep it down. יש לך מבית את המסכות ליון חנוכי לשאלות, מה שלא קרה בכל ארבעת המחזורים הראשונים קורה עכשיו פעמיים. כן, בעיקר חיפה, 99, 91, הנה מיצ'ל עושה את החבירה, כדור מצוין לחנוכי וראשון עולה ליתרון שנותרו כמעט 7 שניות דזמון פארמר התחררו, זה הולך לפארמר 4 שניות, פארמר עושה סיבוב, ראשון תנצח חנוכי עם החטיפה של המשחק פארמר עם הטעות של המשחק ומכבי אופיצי ראשון לציון מנצחת בדרמה הזאת 89 88 את עירוני אלדן אשקלון ואין חנוכי כל הדרך חנוכי לתן אחרון Make it right, make it true. You know you've got to pray on through. Only one thing you can do. Take it higher. הנה חנוך אחי, פנוי לחלוטין, יש לו נקודות. שוב ראשון לוחצת על הדבשה. הנה חנוכי לשלוש, ניצן חנוכי. נקים בראשון לתקופה של שתיים החסיקה מספיק טובה חנוכי הולך טוב לעובדים עבור סדר נקודות, זה חשוב חשוב סירו לסבר, לא שורקים חנוכי, זה נקודות איזה זמן רוצה אמינאווי? פעל ועבירה חנוכי מחוץ לקשת ניצן חנוכי עם נקודות ראשונות